ברק סגל לוי, שלום. שלום רבה. מנכ"ל מרשם ארגון המתמחים, ושלום גם לך, מם, או שנאמר דוקטור מם. שלום, שלום, בוקר טוב. תן לנו תמונת מצב שלך, סיימת סטאז' ואתה מחכה להתמחות כמה זמן? נכון, אני מעל שנה וחצי לאחר סיום הסטאז' וקבלת רישיון לעסוק ברפואה, וממתין לתקן שלא צפוי בקרוב. אז סיימת את הסטאז', כלומר את ההתמחות הכללית, מה שנקרא, ועכשיו אתה מחכה להפניה להתמחות הספציפית, המקצוע שבו אתה רוצה לעסוק כל חייך. מהו המקצוע הזה? המקצוע שלי ספציפית הוא אפוזן גרון שבו אני מעוניין להתמחות. ושנה וחצי אתה ממשיך, אתה מחכה. נכון. מה קורה לרופא ששנה וחצי מחכה? תראה, אז עובדים בעבודות שלא בהכרח הן עבודות שמקדמות אותך, אתה עובד בעבודות זמניות, חלק מהאנשים לא עובדים אפילו כרופאים, וחלק גם פורשים מהמקצוע לאחר שהם מתיישים מהמתנה ארוכה. תגיד, אתה יושב בעצם לא בבית, אבל אתה אומר שאתה עובד בעבודות שלא מקדמות אותך בדרך, אתה יודע שיש לך את כל הכלים לסייע למערכת הבריאות, מה התחושה? תחושה קשה, בעצם השקעתי רבות ובאמת המטרה שלי היא לתרום גם מהידע שצברתי ולהתקדם במערכת ובעצם בהמשך להיות חלק מהמערך של הרופאים שנותנים שירות למטופלים בארץ, ובעצם אני כרגע עובד בעבודות שהן זמניות שהן לא בהכרח בתחום הרפואי, יותר בתחום של הדרכה, ולא נותן באמת את הידע, לא נותן לידי ביטוי את הידע שצברתי. תגיד, אתה קרוב לייאוש? כי אתה ממש לא מכיר חבר'ה שפרשו מהמקצוע בגלל הסיפור הזה. אני, כן, די קרוב. אני כבר, אגיד לך את האמת, כבר שלחתי קורות חיים למספר חברות הייטק, ובאמת שלא לצאת מה... כלומר, אחרי לימודים וסטאז', אחרי לימודי רפואה וסטאז', אחרי 7 שנים, אתה שוקל לעזוב את מקצוע הרפואה, אני מבין נכון? אני בהחלט, כן. זה עלה בדעתי, והתחלתי לפעול בכיוון, אם שום דבר לא ישתנה בקרוב. אוקיי, ברק סגל, בוא נדבר על המספרים. כמה כמו מהם יש? לצערנו יש מאות. אנחנו לא בטוחים במספרים עצמם, ובכל שנה מסיימים, יש יותר חלוקת רישיונות מאשר תקנים. 2018, אם אני לא טועה, היו 300 ומשהו, שנה לפני זה עוד פעם 400. כיום אנחנו מדברים על כ10% אבטלה של אנשים בתוך, שמחכים להיכנס לתוך בתי החולים, בזמן שבתי החולים אנשים מחכים בתור שעות במיון, המחלקות מפוצצות. איך זה מסתדר עם הנתון הזה שחסרים בעצם רופאים בישראל? זה לא נתפס לנו אינטואיטיבית קצת. הייתה איזושהי מצוקה מסוימת שטענו שאין מספיק סטודנטים, ואז אחרי זה כל השרשרת עצמה מתקשה. אני חושב שזה לא נכון. א', צריך להגדיל את מספר הסטודנטים, אבל בהתאם, זה תהיה חלמאות לא להגדיל את מספר התקנים, שזה הדבר הדחוף ביותר. אנשים נפלאים כמו הרופא פה מחכים, חלקם באמת זולגים החוצה למגזר פרטי, הייטק, נוסעים לחול, וחבל. הרי המיונים והמחלקות אנחנו יודעים מה קורה. אם אני מבין נכון, לו היו תקנים, או יותר תקנים, אז היו יותר רופאים, אז אולי גם העומס בבתי החולים היה יותר קטן, היה יותר, טיפול יותר טוב למטופלים, אבל מי אשם במציאות הקיימת? מצד האוצר, מצד הבריאות? אפשר להגיד שכולם. כולם. ב-2011 ההסכם מאוד מאוד גרוע, חתמו על 1,000 תקנים בזכות המתמחים, רצו לחתום על 400 בכלל, ל10 שנים. תדמיין את המספר הזה, בזכות המתמחים, במרשם חתמו על 1,000, מי יודע מה יהיה בהסכם הקיבוצי הקרוב, כולם צריכים להירתם לזה, אני מקווה שהרופאים הבכירים... מה הזמן הכי ארוך שאתם יודעים על רופא שהמתין להתמחות? יש גם מקרים גם קיצוניים של שנתיים, במקצועות מאוד מאוד מבוקשים, לצערי אבל זה מגיע גם לשלושה, שישה... בוא נחלק רגע, מה זה מקצוע מבוקש? פלסטיקה הוא מקצוע מבוקש למשל. המקצועות הכירורגיים יהיו מקצועות יותר מבוקשים, כי אחרי זה יש להם אופק הסתכרות מאוד מאוד ברור במגזר הפרטי. כן. אז מקצועות יותר מבוקשים, אבל יש לנו מקצועות שחסרים המון המון רופאים כבר עכשיו. מיון, מלרד, רפואה דחופה, פנימאים. גם בפריפריה, הרדמה, או בעיקר בפריפריה. במיוחד גם בפריפריה, שם הפערים עוד יותר גדולים. וגם שם אין. גם שם. היושבת ראש של הארגון שלנו חיכתה 50 שנה לתקן פנימית בסורוקה. ובסוף החליטה לעבור, לעשות על אשדוד, כי לא רצתה להמתין יותר. כן, דוקטור מן, בוא נדבר עליך, אתה אומר ששלחת קורות חיים למקומות אחרים בכלל, בהייטק וכדומה.
ברמה האישית, אתה לא מרגיש תסכול מזה שהשקעת כל כך הרבה שנים בלימודי רפואה, ואחרי זה אתה נאלץ לזרוק את זה לפח? מרגיש תסכול רע, והשקעתי המון כסף שלא בהכרח היה לי, עבדתי נורא קשה, למדתי, עברתי את כל הבחינות. כרגע אני נמצא במצב שאני נמצא. אני רק רוצה לחזק את דבריו של ברק. אני מכיר אישית מישהו שמחכה לתקן בגניקולוגיה מעל 3.5 שנים. תגיד מהם, התסכול הרי כל כך מובן, אז למה אתה מם ולא בשם מלא? למה אתה מתראיין בתשטוש? מהסיבה הפשוטה שכל תהליך קבלת התקן להתמחות הוא תהליך שהוא לא באמת מוסדר. זאת אומרת, לכל מנהל מחלקה יש את האוטונומיה שלו להחליט מי יתקבל ומתי. מעבר לזה, הוא לא חייב להשתמש בתקן שהוא מקבל למתמחה, באמת שמתמחה יתחיל תקן. הוא יכול לקחת את אותו תקן ולתת אותו למישהו שסיים התמחות ותפקד כבכיר, מה שאומר שכמות המתמחים יורדת וכמות הרופאים המומחים תרד בעתיד. אוקיי, דוקטור מם, שיהיה בהצלחה, ואני מקווה שבסוף כן תמצא את עצמך בתחום שבו למדת. תודה רבה לך ותודה גם לך ברק. תודה רבה לך.